12 o'clock. APC, half a click. O'clock. Enemy. Man. Far. Oilo, oilo. מגיע, קבל, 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 קבל. אה, פייל. אוי, שיט. תהרוג אותו, תהרוג אותו, זריז, הוא בא אלינו. לאחור. וואו! וואו! נטש! ראית? צילמת את זה? ראית את האש שיצא מה... מהכיסא מהכלל? כן, שמעת את זה. ראית את האש? הנה המטוס. מגיע לנו, מגיע לנו. יש נעילה. מסתובב בטירת טוב! ניקון לפיצוץ, פוצץ. כנס, כנס. אה, לא פרד. פעל. כנס. מדהים להכיר, לא... אוקיי, אנחנו... לימד אחד. מראו מוכן. תן. חיובי. אמתן, אמתן.
שם עוד מישהו. אוקיי, קון לפיצוץ. פעל. אוקיי, מבחינתנו הרכב נהרס. כן. אהו הפאנק. בבוא. נעשה את זה בשום עדיין. אין לו אקזמים. יש לך? יש לו. אה, כי יש לו. What the fuck? אני סוחב אותך. כבר לא. זה, אני עושה פשוט רילוג. כבר הזמן. לא, הנה, שתי שניות. תקלים בך. לא. הלחמניה. רוצה את השנייה? יא אללה, איזה אבלים. מי עשה את זה? מי שם את הכלים בפור? אוי, אסף, אסף. כן, הוא בעצם משמש כמעט לכל דבר שם. לא, זיז לא. אה, אתה לא פנצ'ר. כי יש לו גלגלים. לא מתו. באמת, נספסתי. חמק. כן, זה עדיין נוסע. יש פה עוד אחד שעדיין לא התפוצץ, אם אני ביותר. וגם עוד אחד. אוקיי, כמו שאתם רואים בעצם, מה שקורה ברגע שמפעילים אותו, אף כמו טיל כזה קדימה. הוא מאוד קטלני, אבל צריך שהוא יפגע. אז... טוב. לא, לא. אוטובוס.